עלתה בפניי בעיה שההכרעה בן היא מן הקשות והכואבות. העותרים קברו באפר ילדה שאינה שלהם, בעוד ילדתם האמיתית חיה וקיימת רחוק מהם ומאורח חייהם. פסק הדין עלול להצית חבית של אבק שריפה ולהחזיר אותנו לימים שאנחנו אפילו לא רוצים להיזכר בהם. ימים של מלחמת אחים. יש לנו אישור מהבית דין החיפוש בבית שלך. אני מבקש ממכם רבי, אני מתחנן. תרדו ממני. סערת הרגשות אולי תחלוף עם לך. Die Wissens bringen die Mädel, ihr Eberblätter in meine Hand. Aber der Kehv יוותר לעולם. Okay. אתה תטוס עם הפקלה לקריינץ. אתה הולך לחטוף ילדה מההורים שלה. אני הולך להחזיר ילדה להורים שלה. ואם אני אעזור לך עם זה? אנחנו יהודים מאמינים. ואנחנו נגדל אותנו כמו שאנחנו מגדלים את שאר הילדים שלנו. אתה יודע מה ההבדל בינינו? שאתה מרגיש את זה פה. אני מרגישה את זה פה. אני יודעת שאתם ההורים האמיתיים שלי. לא יכולה לעמוד. אני לא יכולה לחטוף ילדה. גם אם את האמא הביולוגית שלה לא מגיע לך לגוע בשר המסעות שלה, לא מגיע לך להיות האמא שלה. את התחייבת שאתה מביא אלינו את הילדה. לא אנחנו נוסעים. את התחייבת ואתה תקיים. את יודעת מה מרגיש בן אדם שלא נשאר לו שום דבר? תתפלל לי עליי. תתפלל לי על הנשמה המסכנה שלי.